שאול, אתה נתפסת בתקופת הפריימריז בקדימה, והאמת היא גם אני מוכרח לציין שאני איש ליכוד, אבל כשאתה התמודדת מול ציפי חודשים לפני, כבר אמרתי עליך כסוס המנצח שהולך להיות יושב ראש קדימה, והייתה באמת תחושה ציבורית רווחת שאתה כמר ביטחון תהיה גם מר כלכלה, ונתפסת כאיזשהו סוג של מושיע שהולך להושיע את הכלכלה והולך להיות קשוב לרחשי ליבם של הציבור בנושא החברתי-כלכלי, בנושא של הפערים וזה. ומאז שנבחרת למעשה דיברת על חוק טל, אבל כשלאנשים אין מה לאכול אז בעיית הגיוס היא חשובה מאוד, אבל אני לא יודע אם הבעיה הכי חשובה. ומאז מי שתופסת את סדר היום הציבורי בנושא הזה ועושה את זה אגב אורחה בכישרון רב, זאת שלי יחימוביץ', כנ"ל יאיר לפיד שמציע אלטרנטיבות ומציע חלופות ועושה לפחות מבחינת הנראות עושה עבודה טובה. איפה אתה? איפה קדימה בנושא הזה? לנו יש תוכנית כלכלית חברתית, אנחנו גם פרסמנו אותה, ואני מאמין שהדימוי הביטחוני גובר אצלי על הדימוי החברתי, למרות שאני בא מסביבה חברתית מאוד מאוד קשה, וזה הנושא הזה בתוכי בוער הרבה יותר מאשר הנושא הביטחוני. אני עליתי לארץ בגיל 9, בגלל מצוקות חברתיות בגיל 14 הייתי בפנימיה 4 שנים, רחוק מהבית. אני למדתי בנהלל, הוריי גרו באילת, הייתי מגיע אחת לשלושה חודשים, והעניין החברתי בוער בי. אתמול היה כנס ראשון של בוגרי עתידים, זו תוכנית שאני יזמתי אותה כרמטכ"ל בשנות ה-2000 לבני הפריפריה, שאנחנו מציעים להם לבוא וללמוד על חשבון צה"ל, דוחים להם את השירות, מאפשרים להם השכלה, ואת זה עשיתי קודם כל מטעמים ונימוקים חברתיים. אני גם חושב שהפתרונות שלנו לנושאי הדיור, לנושאי המשפחה העובדת, העזרה למשפחה העובדת, וגם לכל מה שקשור למערכת החינוך שבעיניי צריכה לקבל את העדיפות המוחלטת במדינת ישראל, הם באמת מעשיים ורלוונטיים לעת הזאת. ורעיונות ודיבורים על קידום חברה וכלכלה בישראל הם בסדר, אבל לעולם צריך לשאול מועמדים ואנשי ציבור מה עשיתם בחייכם ואיזה קבלות מעשיות יש לכם. אנחנו לא בקמפיין בחירות, אבל משעה שנשאלתי אני עונה. אני תרמתי למדינת ישראל לא רק בתחום הביטחון, חלק גדול מאוד מהפעילות הביטחונית היא בסוף גם חברתית כלכלית, עיין ערך פרויקט עתידים. אני כשר ביטחון, כששרון אמר לי, שמע, חסר לנו תקציב לחינוך, האם אתה מוכן להעביר 600 מיליון שקל על מנת לתת מענה בשנת עבודה 2004 לתקציב החינוך ונראה בעתיד כיצד להחזיר לך? אני אמרתי לו, בוא, אני אמצא את ה-600 מיליון השקל האלה. אני יודע לקבל את ההחלטות האלה, הייתי שם, עשיתי את זה בעבר ואני מתכוון לעשות את זה בעתיד. אני מאמין שהציבור ברגע שיצטרך להחליט בין האלטרנטיבות שעומדות מול נתניהו, הוא ידע שהוא יכול לסמוך על אנשים שעשו, שקיבלו החלטות, שיש להם בעניין הזה גם רקע וגם ניסיון, בין אם זה כלכלי או חברתי או בין אם זה ביטחוני, ואני מאמין שהציבור בישראל יקבל החלטה נכונה.